שעון לציון, הנה עיניו לירושלים מבשרת תן. אל תשמחי אוהבתי כי לי כפלתי, קמתי כי אשב בחושך, אדוני אור לי. כאמור, ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ועיקר. וידבר לכל דרכיו משכיל ואדוני עמו. ונוח מצא חן בעיני אדוני כן נמצא חן, ושכל טוב בעיני אלוהים ואדם. קומי אורי כי באורך, כבוד אדוני עלי זרח. הנה החושך יכסה ארץ וערפל לאומים, ועלייך יזרח אדוני וכבודו עלייך יראה. כוס ישועות אשא בשם אדוני אקרא, אנא אדוני הושיענה. אנא אדוני הושיענה. אנא אדוני הושיענה. אנא אדוני הושיענה. אנא אדוני הצליחנה. אנא אדוני הצליחנה. אנא אדוני הצליחנה. אנא אדוני הצליחנה. הצליחנו, אמן. הצליח דרכנו, אמן. הצליח לימודנו, הצליח חיילינו, הצליח שבויינו, הצליח משפחתנו, הצליח ילדינו, הצליח נכדינו, הצליח רבנינו, ושלח ברכה, רווחה והצלחה בכל מעשה ידינו. תישא ברכה מאת אדוני וצדקה מאלוהי אישו. ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ועיקר. וכתיב ויהי דוד לכל דרכיו משכיל, ואדוני עמו כן עמנו תמיד. סברנן חיים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פריח גפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא מיני בשמים. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא מאורי האש. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המבדיל בין קודש לחול ובין אור לחושך, ובין ישראל לעמים וביניהם השביעי לששת ימי המעשה. ברוך אתה אדוני המבדיל בין קודש לחול. אמן. יאללה ישראל. עכשיו רבותיי, הבדלה.